הקדוש ברוך הוא, אנחנו אוהבים אותך. הקדוש ברוך הוא, אנחנו אוהבים אותך. מיהו האיש העשיר בעולם? האם הוא באמת קיים? זאת שאלה מאוד חשובה, אוי מי ייתן עליה תשובה. איזהו העשיר, איזהו העשיר, זה השמח בחלקו. אז כל אחד יכול, כל אחד יכול, כל אחד יכול להיות עשיר. הקדוש ברוך הוא, אנחנו אוהבים אותך. הקדוש ברוך הוא, אנחנו הילדים שלך. הקדוש ברוך הוא, אנחנו אוהבים אותך. הקדוש ברוך הוא, אנחנו הילדים שלך.